החי וראה זה בכל אתר ואתר, ובפרט הקהילות הנחמדות, זה חלקי בקהילתי, שמתגבשים ומתחזקים ומתרוממים. אנחנו עכשיו בעת צרה, צרה גדולה מאוד, לא צריך הרבה לפרט, כולם מחשים, כולם מרגישים, וממנו יבשע. אנחנו יודעים שכל מה שנעשה בעולם, יש סיבה לזה, אין דברים סתם. ודאי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב לבריאות, אבל לפעמים מצב, חלילה שר זיכוך, אז עוברים מצבים קשים כדי להזדכך. אז למה זה? אנחנו ראינו פה מהפכה נוראה שהייתה בימים האלו. מצד אחד, טרגדיות איומות, שוב, לא צריך לפרט דברים שכל כך יודעים, אבל צריך לחדד אותם. כמה אוללות, כמה משפחות אבלים, דבויים, סחופים, שבורים, מופחדים, אין פצועים, אין מילים. צד שני, ניסים ונפלאות. מה שיכל לקרוא, הערב דיברתי עם אחד הרבנים הגדולים פה באופקים בדיוק. הוא אומר לי מה ששם גם היו כמה אסונות, אבל הוא אומר לי, לא יאומן, לא היו רחוק מהקופס שבני תורה עשו שם בקרבת מקום. הוא אומר, ענני כבוד היו סביבנו, זה לא יאומן. מצד שני, הרבה טרגדיות, הרבה צרות. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנראה ונדע שהכל בידו יתברך. אלה ורכב, אלה והסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. יש חולין לפעמים תחושה של כוכב ויוצאים יודי, וזה צריך להתנפץ עד מאוד. אם כי צריך לעשות השתדלות, וצריך שמירה, ותפילתנו על כל אלה שיוצאים מפרצים לקרב, שיחזרו לביתם לשלום, והתחזקו בתשובה שלמה. ודאי רוצים שיהיו כולם צדיקים יראי שמיים, אבל שיחזרו לשלום. אבל לסמוך על זה, חס ושלום. אם יש תחושה שכוכב ויוצאים מידי, הניפוץ הזה היה החזק ביותר שזכור לנו, ניפוץ של כוכב ויוצאים מידי. אני לא רוצה להרחיב, אבל לראות את המציאות, שהטכנולוגיה היום היא מפליאה, ודווקא הראשים היהודים מפליאים יפה. ולא יודע, מיליונים או מיליארדים שהשקיעו בגדרות. עם כל התחכום, איזה חיישנים, איזה מקמים, איזה צילומים, משקפות, אין מילים לתאר, וזה מפורסם בכל העולם. וידוע שזה עובר איזה בעל חי קטן, חתול, עכבר, יותר קטן, מיד יש זעזוע. הספר לי אברך אחד, היה פעם ליד גדר, ונשען קצת על הגדר, רק נשען, כבר היה, הגיעו בדחיפות ולראות מה קורה, וראו בסוף שזה אברך תמים עומד שם, אמרו לו שכמה צריך להיזהר. איך אפשר להבין שנכנסו בצורה כל כך ברוטלית ופתוחה ופשוטה, כאילו הכל פתוח לפניהם. ואם נגיד שהיה פה איזה תחכומים ונכון היה יותר, אז נכנסו ובטעות לא מצאו אותם. עוד אפשר להקל את זה. אבל שעות על גבי שעות שאין שום תגובה, הם לבד לא האמינו מה שקורה. והם ציפו לכמה ממטרות שיבואו. שום תגובה. עושים מה שרוצים. בצורה הכי אכזרית שיכולה להיות, מה שלמדנו בתרחוכה, גוי אז פנים אשר לא יישא פנים לזקן ונער לא יכול. אני לא בא עכשיו ביקורת על ביקורת ומשפט על המדינה ולא על הצבא, לא זה. להתבונן, לנו להתבונן, אשר אפשר לסמוך. חייבים השתדלות, אבל אפשר לסמוך. כמה שעות אחת שהתחילו לטפל במשהו, מה שהם הספיקו אז. אם היו מיד, אם לא קרה, השבועים ודאי שלא היה קורה. אלא מה, הקדוש ברוך הוא הרדים אותם. והם לבד לא מבינים, הם מתביישים בזה בצורה נוראה. מה הקדוש ברוך הוא? תפתחו בקדוש ברוך הוא, ואני בחסדך ובטחתי. אין עוד מלבד. שוב צריך לדעת, שצריך לעשות השתדלות צריך, אבל לדעת ריבונית של אלוהים, הכל בידך. הכל רק ביד השם יזבורך.
והחיזוק האמונה הזאת, לחיות עם אמונה, מוסיפים זכויות כל הזמן לאלפים ויותר. כל רגע של אמונה במציאות השם יזברך ואין עוד מלבד. כעת, ודאי שצריך לפשפש במעשינו. כל אחד צריך לפשפש במצב מה הוא צריך לעשות, מה הוא צריך לתקן. אז א', כל אחד הרי ברוך השם לומד, קובע איתים לתורה, לחזק טבעית איתים לתורה. כי התורה מרבה תורה, מרבה חיים, מרבה חיים. אז מה אני יכול להגיד לכל שמאי שיהיו בריאים, כולם לומדים, כולם, גם מי שצריך להתפרנס בגיע כפיו, אבל קובע איתים לתורה רציני. אז זה דבר ראשון, ומקבל על עצמו, כמובן צריך לנוע, לאכול ולשתות, אבל להוסיף לימוד, לפי כוחו. להוסיף עוד קצת, מרבה תורה, מרבה חיים. להוסיף כמות, להוסיף איכות, להוסיף הבנה, להוסיף חביבות. ב' צריך את כוח התפילה, בלי תפילה אי אפשר לזוז, אפילו נגזרה אפשר בתפילה לבטל. וג' מידות טובות. מידות טובות, גם אדם לא ראוי, אבל אם יש לו מידות טובות, יש הנהוגם אצל הקדוש ברוך הוא של מידה כנגד מידה. עם תורה, מידות, ברור שהגמור אומרת כמה פעמים, אחד המקומות זה בסנהדרין צד אחד עמוד ב' ששאלו תלמידיו את רבי אלעזר מה יעשה אדם ינצל מחבלי המשיח, אמר להם יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אדם שיש לו עסק אבל לא צריך ללמוד גם חשוב על עסק התורה ועסק חסד, זה העסק שלו. אז זה יכול לנצל מחבלי משיח ועוד הרבה צרות. כשבא עם מידות טובות, זה שלמות. ועוד חלק, תורה, מידות, צניעות, עדינות. כל אחד שאל את רבו איך, אבל עדינות. כאן זה אגיד לכם, כעצה טובה למעשה, למדנו לימוד התורה, אז מה שלומדים זה חשוב. אבל אחד לומד שיעור דף היומי, אולמן, יעשה את זה ללמוד, יעשה עוד תוספת, עוד פעם ללמוד, יוסיפו לו הרבה חיים. מאוד רצוי שהולכים למגיד שיעור שנהנים ממנו כדי להכין את השיעור. שמי שמכין את השיעור הוא יותר בעניינים, כדאי, כפי כוחו. אבל כל תוספת תוסיף לנו חיים. כל תוספת. מאוד חשוב, הצער דעבוד הרי גם על אוכל למעשה, מאוד חשוב ומאוד מציל, שזה קביעות הלכות שבת כל יום משהו. ומקיים זוכר של שבת כאן שבעידו. משהו, יש עוד דברים אפשר ללמוד אבל. משהו. אז שבת יכולה שתרחם או תגמור רחם אם זה יביא. זה הלימוד של שבת, וכל לימוד חשוב. בעת העניין של מלון ולחברו, ממון חברו וכבוד חברו, מציל אותנו מכל מיני סכנות. ג' לעבוד בחסד, בתוך רחמים וחסדים, וטוב לב, הצלת נפשות. ד' הצניעות שאמרנו. עכשיו אני רוצה להגיד, סגולה, מחפשים סגולות, מה שדיברנו זה הכל חובה וסגולה. אבל היה צדיק ממנצ'סטר, רבי יהודה סגל, אני זוכר אותו, קיבלתי ברכה ממנו והתקיימה. אז הוא אמר, שמי שלומד כל יום שתי הלכות בחופץ חיים, אומר, אין משפחה שלא ראתה ישועה, כשלמדה חופץ חיים שתי הלכות ליום. לא מדמה יש את חייל, קצת חופץ חיים, קצת שורה צלושן. זה מרומם ומחזק, ומביא השראת השכינה. וכל זמן מקבל את התפילות ברחב ורצון. שני הלכות בחופץ חיים. חיזוק בהלכות שבת, ללמוד, היה רצוי כל יום ללמוד איזה הלכה בהלכות שבת. אפילו אם היא קשה מדי באחת, תלמד את זה עוד פעם. זה ממש הצלה כללית, רוחנית וגשמית. וקיבל רוצה לומר, שמור רבי שלמה זלמן, גודל הדור רבי שלמה זלמן, אמר בזמנים קשים טרופים, הוא היה אומר להתחזק, ומהברכות, להגיד את הברכות כראוי, לא לחטוף אותם. לדעת שעומדים את הקדוש ברוך הוא, עומדים אותו, מברכים אותו על כל מה שנהנים, בקצה מצווה, וזנם, את השבח, כל הדברים האלו, זה התקווה הגדולה שאוכל לנצל מתוך המצב הקשה הזה. למעשה, אנחנו לא יודעים מתי, אבל פתאום יבוא. בזמן של
יכול להיות מלחמת גוג ומגוג, חבל המשיח, עוד צרן שם מישהו, יכול להיות שכבר יצא לידי חובה והלוואי, אבל כל מה שחגים תהיה פתאום, ואשרי מי שמחכה לפתאום הזה, שיוכל לסחוד את זה ולהתחזק, שאנחנו כל אחד, באשר הוא, מתחזק בתרא, במידס, בגמלת חסות, בקדוש של אבא שמיר עשה שם, אז הוא מקרב את הגאולה, והקירוב הזה לעתיד לבוא יראו מי קירב את הגאולה, איזה כבוד נצחי יהיה לו, לאין שעולה אין לרוך. אז תודה רבה שזכיתי לדבר על אחינו במרחק, ושאזכה לראות אותם בהזדמנות מעניינת ובשמחה, אבל הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, שתוכלו לעבוד איתו בשמחה וטוב לבוב, כל אחד יהיה לו בית מלא ברכת השם, וגדל את הילדים בלב שמח, ושום נגע, שום פגע לא יבוא אליכם. אוי ואבוי, אם רצה, אחד שונא, ילאב ולגוע בכם, הוא יפול חלל עם מיטה משונה, אוי וכל שונא זה השם ימגר אותם, ועם ישראל חי וקיים, הקדוש ברוך הוא ישמח את כולם, וירומם ויחיה את כולם, כל אחד יזכה מכם לבנות. יש בית, שיהיה בית בא לברכת השם, ונחת בלב שמח, ונזכה לקרב את הגאולה, לזכות לגאולה, ותמיד בתוך יראה ושמחה וטוב לבב,